בוא ניפגש, מה אכפת לך? אתה רוצה להיפגש, לא? וואלה, אין לי מושג, אחי, פתאום השגתי אותו. לא, אני לא משחק אותה, אתה רוצה, אחי? בוא ניפגש, מה אכפת לך? מה אתה מתחרבן? איזה מלכון הרצים. הלו, הלו. הלו. מייק, תגיד לו שהוא מדבר אשכוליות. איזה מדבר אשכוליות. עמית. תפסת את זה? תעלה את זה לפורום, כפרה עליך עמית. תעלה את זה לפורום עמית, אני...